הריקוד הבא שלנו, ברזיל צ'ה, ריקוד של יואב אשריאל, פנים למקור המוזיקה, ריקוד ממש קצר, אנחנו מתחילים בשמאל, דרוך ענף, תסתכלי, צעדת חילוף, סיכול, חזרה, דריכה ונגיעת אצבעות, צעדת חילוף עם ימין קדימה ופנייה ימינה בשני פסיעות, שמאל וימין, והכל מתחיל מההתחלה, 3-4, סיכול, חזרה, דריכה, נגיעה, חילוף, 1-2, דרוך ענף. בבקשה, בואי נעשה את זה פעם אחת ביחד, אחרי לוי. דרוך ענף חילוף, סיכול חזרה, דריכה, נגיעה, חילוף ושני צעדים. דרוך ענף חילוף, סיכול חזרה, דריכה, נגיעה, חילוף ושני צעדים. אנחנו עושים את הכל עם המוזיקה, אבל בפנים אל פנים. וכל פעם מחליפים מקום, רוקדים את זה בשורה מול שורה בעצם, הבנים מול הבנות. בואו נעשה את זה עם המוזיקה, בבקשה. Sortir de son camion, chasser les papillons d'Afrique. Les cannibales en le traitant d'espion, l'arrêter sans façon de suite. Il essaya de leur parler anglais, espagnol, portugais, chinois. Mais en voyant leur mâchoire qui s'ouvrait, il se mit à hurler des